אתן רוצות להרגיש ולהיות נקיות יותר, תישארו בסרטון. יש לי מלא טיפים בשביל זה, אוקיי? טיפ ראשון שהוא מבחינתי הכי חשוב, אני לא יודעת אם כולם מממשים אותו, אבל תתקלחו כל יום. אני אחת שלא חובקת את השיער שלה כל יום, אבל להתקלח כל יום, חברים, כל יום. דבר בסיסי, זה אפילו לא קשור אם אתם רוצים להיות כאילו קלינגר, זה פשוט דבר בסיסי, אנשים. נמשיך לדבר השני. אני יודעת שלא הרבה עושים אותו, אבל הוא נורא חשוב, שזה להחליף מצעים כל שבוע. החלפת המצעים שלי כל שבוע מאז שכאילו התחיל להיות לי חדשקונים, ודבר ראשון זה עזר נורא לחדשקונים שלי, אוקיי? מתבצר כאילו מלא חיידקים כאילו בזמן שהם ישנים וזה. אז להחליף מצעים כל שבת זה חשוב בטירוף, אוקיי? זה גם יגרום לחדר שלכם להיות נקי יותר, גם יגרום לכם להרגיש נקיים יותר, וגם יהיה, כאילו, אתם מבינים מה אני אומרת. הדבר הבא הוא לא משנה מה, לא משנה איפה אתם ישנים, מתי הגעתם לישון, מתי זה, או לא משנה מה, באמת, אוקיי? שטפו את הפנים לפני שאתם הולכים לישון. מאז שאני ואחותי ילדות קטנות, חינכתי את אחותי אלה, שטפת פנים לפני שאת הולכת לישון, חמודה, לא משנה מה. פעמים ישנה אצל חברה שלה, היא חוזרת אליי בבוקר, אומרת לי, רוני, את לא מבינה, אני לא שטפתי פנים, ואז יצאו לה מלא חדשקונים על הפנים. מה את אומרת? איזה מפתיע. תקשיבו, אתם צריכים לשטוף את הפנים שלכם עם סבון לפני שאתם הולכים לישון תמיד. להוריד מאסקרה עוד מיילי, יש כאלה ששוכחות סבבה. אני תמיד מורידה גם כי אני לא מסוגלת לישון עם זה, אבל תורידו את האיפור. עכשיו בנוגע לדבר שלה להחליף את המצעים כל סוף שבוע, אני ממליצה לכם גם כל סוף שבוע לנקות את החדר. עכשיו מה זה לנקות את החדר? לא עכשיו שטיפה וזה, זה פעם בחודש. פעם בשבוע, לקחת כאילו לנקות עם הגבון את השידות שלכם, את השולחן, לשוב אבק, וזה אתם מבינים מה אני מתכוונת. עוד דבר הוא שגרת טיפוח מסוימת. לי יש שגרת טיפוח לבוקר ולערב. יש לי שגרת טיפוח שאני עושה כל יום שבת קבוע, שזה רק בימי שבת. משקיעה בעצמי. שמה שמן בשיער שאגב מומלץ בכל הטיקטוק שלי. זה השמן לשיער, אפשר לקנות אותו בביוטי ביי. אפשר לקנות 2 כאלה ב-80 שקלים. רואים כזה. זה לא משהו שהוא חובה, אבל זה כן משהו שיגרום לכם להרגיש נקיים יותר וגם באמת להיות נקיים יותר. שבת, להשקיע בעצמכם. אני שמה שמן בשיער, אני שמה מסכת פנים, אני מתקלחת מקלחת מלאה של הכל, אני עושה מסכה, אני עושה זה, אני עושה הכל. אני גם מוציאה את חדשקונים אם יש לי משהו מיוחד, לא עם הידיים שלי. זה מאלי אקספרס שיש פה דברים כאלה כמו של הקוסמטיקאיות. יש 3 שקלים חברים והוא מוציא לי את כל החדשקונים בלי להשאיר צעקות. עכשיו עוד משהו חשוב בטירוף, לשים דורדורנט לפני שאתם הולכים לישון. לא משנה אם זה קיץ או חורף. אני נגיד, אני ישנה עם מזגן, אבל אני ישנה מתחת לפוך הזה. לפעמים כאילו אני מזיעה טיפה. עכשיו בגוף אם אתם מזיעים זה לא כזה נורא, כאילו גם בקטנה, כן? מה שאני עושה, אני שמה דורדורנט פה ואז אני גם כמה מריחה טוב. יודעת שמלא בנות מנסות לשמור את הבושם שלהם לכל היום, שכאילו יריח טוב כל היום, אבל הן לא מצליחות כי יש פצעים שזה פשוט כאילו לא עובד. תעשו כזה דבר. קחו קרם שמתאים לבושם שלכם. נגיד, אני משתמשת בבושם הזה של ה-Good Girl, ויש לי כמה קרמים של Bath & Body Works, גוף וגם סבוני גוף דרך אגב, דברים שהם כאילו באותו ריח, לא חייב להיות גם עכשיו מחברות כאילו יקרות, אפשר לקנות מהסופר ב-19 שקלים, כאילו הכל יעבוד, פשוט נגיד, קמות בבוקר, אתן שמות קרם כזה כאן וכאן, שמות את הבושם, נשאר להרבה יותר זמן. עכשיו עוד משהו להשקיע בנראות שלכם, לדוגמה תכשיטים. תכשיטים מראים על כאילו לוק מאוד נקי כזה. רוב התכשיטים שלי הם ממגנוליה, ואגב יש לי גם קוד קופון של 15%. 15% הנחה חברים, זה מטורף. אם אלה שמלא מכם שואלים אותי עליהם הם ממגנוליה. עוד דבר הוא ציפורניים. אני מאוד אוהבת צבעים שהם נקיים וכאילו כזה, אתם מבינים. כאילו אם אתם לא עושות לק ג'ל יענו, תשמרו על הציפורניים שלכם מסודרות. יש מלא בנות שמראות איך להעריך את הציפורניים שלהם, יש מלא בנות כאילו פשוט תסדרו